אחד הניסיונות הגדולים שלנו, זה בדור שלנו, חינוך הילדים. למעשה, כמעט ואין משפחה בעם ישראל, בכל הרובדים, בכל הגוונים, בכל העדות, שלא מתמודדים בצורה קשה מאוד עם נושא של החינוך של הילדים. כמה יסודות כלליים בהתמודדות. דבר ראשון, צריך לזכור ולדעת, הילדים צריכים הרבה הערכה, חום ואהבה. הדור הצעיר, באמת לא רק הדור הצעיר, רק אצל, בדור הצעיר זה בולט, זה ניכר, צריכים הרבה הרגשה שמעריכים אותם, מכבדים אותם ואוהבים אותם. לעבוד על הנקודה הזאת, איך אנחנו, כל אחד, במקום שלו, במציאות שלו, איך יכול להעביר לילדים את ה... שהוא מעריך אותו, אוהב אותו, מכבד אותו, גם אם הוא מצליח, גם אם הוא לא מצליח, וזה נקודה ראשונה מאוד מאוד חשובה. נקודה שנייה, זה שההורים יקבלו על עצמם, בלי נדר, קביעות כל יום להזכיר את הילדים בתפילה. מאוד חשוב לכל יום להזכיר את, להתפלל על הילדים, על החינוך שלהם, על האושר שלהם, על הרוחניות שלהם, על השמחה שלהם, על האמונה שלהם. מאוד חשוב כל יום להתפלל על הילדים. דבר שלישי, הילדים, הנוער, הדור הצעיר, ובמידה רבה של צדק, לא יכול לקבל תוכחה, ביקורת, הערות, כשזה בא עם כעס. מאוד מאוד חשוב ללמוד לדבר עם הנוער, ולא משנה כרגע מה בדיוק אנחנו מדברים, בכל מיני בחינות. חשוב מאוד לא לדבר איתם במידת הכעס. כי ברגע שאנחנו כועסים, הם נסגרים, הם מתרחקים, וזה גורם להם הרבה פעמים הרבה ירידות ורוחניות. לכן מאוד מאוד לעבוד על מידת הכעס בשעה שאנחנו מדברים עם הילדים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.